גידי, 7 שניות לשידור. או שאת נותנת לי מספר דו-ספרתי, או שאני לא עולה לשידור. טוב לכם, ברוכים הבאים. תודה רבה לכם. השר מודעי התפטר אתמול מניהול חגיגות ה-50, מה שהופך אותן באופן רשמי לחגיגות התפטרות ה-50. בקיצור, השנה לא יהיה לנו חגיגות החמי, ולא נדפוק בראש עם פאטי, ולא נשטריס ספרי לעיניים של האנה, ולא נראה הופעות של אומנים מבוקה, ולקלינטון יש בעיות עם נא, וביבי עשה לו חיים כה, והשלום עכשיו על ההקראה, ונמאס כבר לשמוע את כולם מקשקה, וכולנו כבר מוטה, ומי שישן עם כלבים שלא יתפלא אם הוא קם בבוקר עם פישפה, וכשנים נכנסים למיטה מתלב, מתלבשים? נכנסים למיטה מתלבשים? I ask you. Maybe? No. This unbelievable. Unbelievable. People are... נכנסים למיטה, יש כאלה, אבל זה לא עוזר סיפור, 7% אינפלציה בשנת 97, 7% אינפלציה, זה האינפלציה הנמוכה ביותר מאז 1969, מדהים, אני זוכר את 1969, אני הייתי בלהקת הנחל, ובאמת אני זוכר שאז בלהקה היינו עמומים מהאינפלציה הנמוכה של אותה שנה. נו, מה את אומרת על האינפלציה? מדהים, בטח עד 1998 לא תהיה אינפלציה כל כך נמוכה. 7%, זה לא מרגש? מרגש מאוד, יש למה לחכות. את יודעת שמעכשיו עד עוד 20 שנה מקרינים אותנו כל יום עצמאות? גם זה מרגש. נכון? מאוד. אוי, לירון נרגש. אריק שרון אמר שהוא לא הבחין בכך, שאיציק מורדכי לא הגיע לישיבת המטבחון. איך זה יכול להיות? כאילו, זה מטבחון קטן, נכון? וצריכים להיות שם סך הכל 3 אנשים, שרון, ביבי ומורדכי. אז איך הוא לא שם לב? בטח כל הפגישה, הראש שלו היה תקוע בתוך המקררון. שימו לב דבר מדהים, השף הצרפתי הידוע ביותר, ז'ואל רובושון, אכל עוף ממולא בטיסת אל על. הוא כל כך התלהב מהעוף, שהוא ביקש תוספת, ולא רק זה, הוא שלח מכתב תודה למנכ״ל אל על ולמנכ״ל החברה שהכינה את העוף, ופרסם מאמר בצרפת על האוכל הנפלא בטיסות אל על. רובושו, ויאן סי אין מאמו, זה פא נורמל מה ש... קיס קיס זה? זה פא עוף, זה קלקר, זה לחמניה בטון. זה פא נורמל, אתה קומפרונד דה פודנס דון אל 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 אל. האמת היא סתם. סתם, יש אוכל נפלא באל על, אני טס בעוד שבוע, וחבר'ה, תכינו את העוף. אני בא. הבבא ברוך בירך את הפועל באר שבע. בוא'נה, זה כמו גנן גידל את הגן בגן רק עם ב'. הבבא ברוך בירך את הפועל באר שבע. בקבוק בלי פקק. בימים האחרונים יש תחרות פרועה בין פלאפון לסלקום. למי מהחברות אי אפשר להאזין? כאילו מה? הם לא אומרים, לא אמורים להתחרות בהם למי כן אפשר להאזין? לא? רגע, תגיד לו, לא, רגע, שנייה. אתם בבית, כי כאן אנשים ישנים פה. אתם בבית, נכון או לא? הקוסם הנודע דייוויד קופרפילד נטש את קלאודיה שיפר, השמק הזה. הוא יוצא עכשיו עם ויב סורנסון, דוגמנית דנית בת 17. ועל זה אני יכול רק להגיד דבר אחד. הוא קוסם, הוא קוסם, הוא קוסם. ומילה אחת לקלאודיה, קלאודיה, אל תבכי על הלקלק הזה, בואי לארץ, יש כאן חיילים שיש להם כזה חוש הומור. פיליפ לאטר. פיליפ לאטר מאנגליה נדבק בווירוס נדיר, סיפור אמיתי, הוא נרדם בשנת 1934, כשהוא היה בן 11. הוא התעורר לא מזמן בגיל 74. בואנה, הוא ישן חזק? בטח כשהוא קם הוא אמר, שיט, הפסדתי בית ספר. שמע, פיליפ, לא נעים לי להגיד לך, לא רק בית ספר הפסדת, הפסדת את כל התיכון,
מלחמת העולם השנייה, פצצת האטום, אדם על הירח, החיפושיות, מלחמת וייטנאם, מייקל ג'קסון נהיה אבא. ברית המועצות התפרקה, כמובן, הפסדת את זה שבישראל הייתה אינפלציה של 7% בלבד. הכי נמוכה מעל 69. הכי הרבה הפסדת את כל ה... אתה יודע, הדבר הזה, שבשביל לא בכלל... הדבר הראשון בטח שהוא אמר שהוא התעורר, הדבר הראשון שהוא אמר זה, אימא, עוד 5 דקות. בסוף השבוע האחרון... בסוף השבוע האחרון מת בגיל 93 וולטר דימר, האיש שהמציא את המסטיק. ולא צריך להכין לו אנדרטה, כי בכל העולם יש מיליארדי אנדרטאות קטנות כאלה לזכרו, מודבקות, מתחת לשולחנות ובתי ספר, מתחת לכיסאות וקולנוע. צבא בן 42 מטורונטו עשה סדר בארון וגילה כרטיס לוטו ישן שזכה ב-$250,000. טוב, לא לכולם יש כזה מזל. אני הכרתי מישהו שעשה סדר בארון ומצא שם אינסטלטור ערום. אז הוא שאל אותו, מי אתה? אז הוא אמר, אינסטלטור. אז הוא שאל אותו, תמיד אתה עובד ערום? אז הוא אמר לו, כן, ככה יותר נוח לי. אמר לו, למה אתה עם קונדום? אז הוא אומר לו, איך אתה חושב שאני פותח את הסתימות? סיפור לא אמיתי. הייתה כתבה, זה לא היה. הייתה כתבה במדור בריאות, גם זה מרתק אותי כל הדברים האלה, זה שצריך לעשות לבד דברים בבית. חשב בעצמך, היה כתבה בעיתון, חשב בעצמך את אורך חייך. היה כתוב שם שתוחלת החיים ממוצעת, נגיד 72 שנה. עכשיו, אם אתה גבר, תוריד 2. אם אתה אוכל בשר אדום, תוריד 5 שנים. אם אתה גר בתוך העיר, עוד 3 שנים הלכו. טיפוס מתוח, עוד 2. אם אחד ההורים מת בגיל צעיר, עוד 4. חישבתי ומצאתי שבעצם אני כבר 16 שנה מת. ולא רק אני, הרבה אנשים שאתם רואים בטלוויזיה. משלחת מתאבקים אמריקאים תגיע בחודש הבא לאיראן לתחרות היאבקות ידידותית מול מתאבקים איראנים. סלחו לי, מה זה היאבקות ידידותית? אוי, סליחה, אני ממש חייב לזרוק אותך לחבלים. אופס, אני ממש מצטער, המרפק שלי היה בחוץ. תרשה לי בבקשה לראות לך בפנים. אוח, אני כל כך מצטער שזרקת אותך, ממש סליחה. שמע, די נעים בין הרגליים שלך. תסלח לי על הבית שלי, אני פשוט חייב לחנות אותך קצת. הופה, עוד פעם בין הרגליים שלך, נורא נעים. עשה לי טובה, אני פשוט אסובב לך בעדינות את היד ואתה תשכב מעליי, בסדר? תודה. סקר חדש בארצות הברית מגלה שאנשים משכילים עושים פחות סקס. אז אם זה נכון, אז יהושע מצא, בונה, כל הכבוד. נאסא החליטה שהסנטור בן ה-76 ג'ון גלן, שהיה האמריקאי הראשון שהקיף את כדור הארץ בחללית בשנות ה-60, ישוגר שוב לחלל. אנחנו הצלחנו להשיג את התמונה של הסנטור מתאמן בצעידה על הירח. סתם, סתם. האמת שזה יפה, הוא יהיה עוד פעם בירח בחלל וזה. יושב ראש סוכני ביטוח בנתניה אמר, כמעט בכל לילה שורפים בנתניה בית עסק אחר. זה הגיוני, לא? זה היה קצת משעמם אם כל לילה היו שורפים את אותו בית עסק. שיהיה מגוון. אגב, נתניה השבוע נרצח שם עוד משהו... אגב, נתניה, השבוע נרצח שם עוד מישהו במלחמת הכנופיות, ואני רוצה להגיד לכם משהו על נתניה. בעתידות בבזוקה כתוב, בגיל 21 תגיע לירח, בנתניה כתוב, תגיד תודה אם תגיע לגיל 21. אני יודע שיש... יש נתניאתים מקסימים. התגלה ששתיית יין משפרת הראייה. בטח, פתאום אתה רואה כל דבר כפול, זה שיפור של 100%. ב-97 חלה ירידה ביבוא מכוניות ועלייה ביבוא מקררים. זה אומר שב-98 אנחנו נראה יותר מקררים על הכביש. הרב עובדיה יוסף פסק שאסור לאכול בשר אדם. שיט, עכשיו אתה נזכר להגיד לי את זה? רק אתמול אצל אמא שלי. מחקר בקנדה מגלה שאם עובדים מביאים את החתול שלהם לעבודה, הם עובדים יותר טוב. בחיי, הקנדים האלה גילו את אמריקה. בתאילנד שנים מביאים את החתול לעבודה בתוך בגט, והם עובדים הרבה יותר טוב. עוד עצה. עוד עצה של החוקרים הקנדים לחיים ארוכים היא, איכלו טונה וימנעו מהתקפי לב. אני לא יודע בקשר לטונה, אבל להימנע מהתקף לב, עצה טובה. עצה טובה, אני חושב שאני אלך על זה. ולסיום, השבוע התפרסמה בעיתון תמונה של קדוש הינדי, שמעשן חשיש כחלק מפולחן דתי במקום. תראו את התסרוקת שלו. יכול להיות שאופנת אורה נמיר כובשת את אסיה?